קורש בתוך הרחבה, גם אוסטין! הנה השוויון! קורש עושה אחת אחת כאן! בדקה ה-68, פתח תקווה בהלם! חיפה חוגגת! ובני יהודה שוב מעל הקו האדום בעקבות השוויון הזה של קורש. אבי לוזון לא מאמין למה שהוא רואה כאן, והפועל חיפה, צריך לומר את האמת, ראויה לשוויון הזה. כן, מאז שכבשה את השער מכבי פתח תקווה היא הולכת לאחור. גם כאן יש איבוד כדור ביציאה להתקפה של הפועל של מכבי פתח תקווה, והכדור חוזר בחזרה לרחבה. אוסטווין, כבר אמרנו, במשחק טוב, כדאי לשים לב לשחקן הטכני השמאלי המצוין הזה, מכניס רוחב לקורץ'. מי שמתחיל את ההתקפה הוא לירן כהן עם הכנסת כדור טוב למרכז הרחבה. זה הכדור של לירן כהן.